השנה התחלנו פה איזשהו קורס, כמו שיהודה הזכיר, שנקרא פרויקט גמר. למעשה זה, אנחנו מלמדים את הסטודנטים שיווק ופיתוח עסקי למוזיקאים, ובאנו ליהודה מנורוור, ואנחנו מודים לו על האפשרות שהוא נתן לנו, וחברי ושותפי דוד פרידמן, ואני התחלנו את הקורס, והאמת שבסוף הקורס, אפילו בדמיונות הכי ורודים שלנו, לא תיארנו לעצמנו שזה מה שייצא בסוף. לשמחתנו זה יצא, ואני חייב להגיד שהחבר'ה פה הם מאוד מוכשרים ומאוד יצירתיים, ואני רוצה להזמין את דוד באמת, חברי ושותפי לדרך, יזם, מוזיקאי ואיש אשכולות, שידבר על קצת על מה אנחנו עושים פה בבית ספר. בבקשה דוד. אני אקצר, אני באמת רוצה רק כהקדמה למה שהולך להיות, מה בעצם נעשה פה ומה החזון של העניין הזה, של החיבור הזה. מה שקורה היום בעולם, וגם יאיר וגם רואי ידברו על זה, בעצם היום התחום הזה מתחיל בגלל הבעיה המובנית בעולם של המוזיקה, של תעשיית המוזיקה, זה מתחיל וצומח מלמטה, וזה קורה היום בפיגור פאזה די גדול ממה שקורה בתעשיות אחרות, אפילו כתעשיית פרסום וכו'. ומה שאנחנו פה בעצם רוצים לדבר במפגשים האלה, ואחר כך בעצם במה שהתפתח מכאן, מתוך מה שנאמר, גם יצירת האב, יצירת חממה אולי, ולא משנה המילים, אבל שיהיה בית לרעיונות האלה, באמת רוצים לדון בשאלות, בעצם איך תהיה החוויה המוזיקלית, כמו שיהודה אמר, העתידית, כי היא תהיה שונה. הטכנולוגיה משפיעה על היצירה ומשפיעה על דברים, אנחנו נראה את זה בהמשך פה בהרצאות, ואיך היא תשמע, זאת אומרת, איך היצירה עצמה תראה ואיך היא תשמע. המטרות שלנו כאן, בגדול, זה באמת להעלות את המודעות לנושא, כי דברים קורים בעולם ומתחילים לקרות עכשיו, זה לא, אנחנו לא אחרי, אנחנו תוך כדי הדברים שקורים, ואנחנו מזמינים בעצם את כל מי שכאן וכל מי שעוד לא הגיע, והוא יגיע בפעם הבאה, הרבה בחול היום, מה לעשות, בעצם ליצור קהילה סביב הנושא הזה, ממש קהילה שכולם יתרכזו ויבואו גם עם רעיונות לאונו, לא רק כסטודנטים, המטרה היא לא פה לעשות את זה אך ורק לסטודנטים, אנחנו מדברים עם הסטודנטים ומלמדים אותם, כי התהליך הזה הוא חייב גם להיות מובנה למוזיקאים, אבל אם יש רעיונות מבחוץ והשילוב ביחד, כי פה למשל אין טכנולוגיה בקריירה האקדמית אונו, או לימוד של טכנולוגיה אפשר לומר, וזאת אומרת, זו הכוונה שאין לימודי טכנולוגיה, ולכן המעורבות השותפות של עם גורמים בחוץ היא רק יכולה למה שנקרא win-win situation לכולם לעשות הפריה הדדית. ובעצם ביחד אפשר יהיה פה עם עוד גורמים שישתתפו בתוך באכסניה הזאת שיש פה בעצם הכל, אכסניה מלאה, גם מבחינת הפסיליטיז, גם מבחינת האנשים, גם מבחינת לתת את הפלטפורמה בכל מיני רמות. בעצם להיווצר מכאן שגם ייצאו מפה, מתוך האקדמיה דווקא, הזדמנויות עסקיות, כי זה לא טריוויאלי, זאת אומרת, לקחת מוזיקאים, כמו שאמרנו, ולהעביר אותם קורס שנה, ובעצם שבסוף יעמידו מצגת עסקית, זה לגמרי לא טריוויאלי. בהתחלה הם קודם כל רוב המוזיקאים מתנגדים, ואחר כך אומרים, לא, אנחנו מתעסקים במוזיקה, לא ביזמות, אבל בסוף דברים קורים, ומבינים שיש חיבור בין הדברים, ומוזיקאים בהחלט מאוד יצירתיים, והצלחנו להוכיח פה בקורס שעברנו, בהחלט שהיצירתיות יכולה להתבטא לא רק במוזיקה. זה המטרה בעצם של המפגשים ושל התחלת הפעילות הזאת, ובעצם זה התוצאה בעצם להגיע לנקודה הזאת, לפיתוחים שמשלבים את כל הדברים האלה. אני אזמין, עכשיו ראשון יעלה ויבוא יאיר ניצני, יספר לכם, ייתן דוגמאות איך זה בפועל קורה בעולם. תודה רבה. רק רציתי לדעת, מי הקהל? במה עוסק הקהל? אז מי פה מוזיקאים? ומה עושים השאר? יזמים, הייטק? בסדר, רק רציתי באוריינטציה, בסדר. טוב, אז תמיד מדברים על השראה ועל איך, מה זה השראה, ואני נורא אוהב את הסיפור על בטובן, שבטובן הייתה לו מנקה, והיא יום אחד הודיעה לו שעקב ההתנהגות המשונה שלו היא מתפטרת.
אז הוא אמר לה, איך את יכולה להתפטר? אתה ההשראה שלי. אז היא אמרה לו, אני ההשראה שלך? הצחקת אותי. למה אני מספר לכם את זה? כי השראה ויזמות וכל המילים היפות האלה הם הנושא שאנחנו מתעסקים בו. ואני רוצה רק לראות איך עושים שאני אראה את המצגת. אולי אני צריך לעשות משהו? נכון? יש פה איזה כפתור שצריך סובב. אז אז המון דברים נפלאים באמת קורים מיזמות ומיוזמה ומסקרנות. כל הדברים האלה הם שהופכים את הנה זה אנחנו, נכון? כן? כן. שהופכים את העולם שלנו באמת לכל כך מקסים ומעניין, ואנחנו מנסים היום לדבר על איך תראה המוזיקה בעתיד, שזו שאלה באמת מאוד מאוד קשה, ואני לא מרגיש שיש לי את היכולת לענות עליה, אבל אחד הדברים שמאפיינים את עולם המוזיקה זה שמרנות. אני לא יודע כמה אתם יודעים, אבל עולם המוזיקה לא כל כך פתוח לרעיונות חדשים. ואני רוצה להתחיל את הזמן הקצוב מאוד שיש לי בסיפור שהיה לי לפני 15 שנה בערך, עם אדם מאוד מאוד מיוחד, שהבאתי אפילו כמה תמונות שלו כדי שתראו. אני לא יודע אם הפנים האלה אומרות למישהו משהו, שירים את היד. יוסי, גם אתה לא? טוב, בסדר, אז עברנו את המבחן הראשון בהצלחה. האיש הזה הוא אחד האנשים הנערצים באופן אישי עליי מאוד מאוד בעולם המוזיקה. הוא ממוצא טורקי, והשם שלו אחמט ארטגן. האיש הזה עשה המון המון דברים. הוא הקים את חברת אטלנטיק באמריקה, וחברת אטלנטיק, בתוך החברה הוא היה האיש שהביא את לזפלין כמובן לחברה, והוא החתים את אריתה פרנקלין ואת קרוסבי סטילס נש ויאנג ועוד המון המון אומנים, ואמרסון לייק ופלמר, ועשה המון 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 דברים בתחום המוזיקה שהפכו אותו לאגדה. כן, האיש הזה, כפי שאתם רואים, הוא אהב מאוד את החיים הטובים. הנה הוא כאן עם ריי צ'ארלס, והנה הוא עם מיק ג'אגר, והנה הוא עם קית' ריצ'ארד, זה לא הדבקות שאני עשיתי, כן? והנה הוא עם ג'ימי פייג', ומי יודע מי זה הימני פה? זה חידון בתמונות היום. זהו ליאור כהן, חצי ישראלי, שהיה צ'רמן של וורנר ברדרס, זו תקופה מסוימת. הוא הגיע מהראפ דווקא, והראפרים השחורים בגנגס של לוס אנג'לס, היו קוראים לו, במקולל שקוראים לו ליאור כהן, היו קוראים לו לייר קונמן, כי הם לא כל כך סימפטו אותו. למה הראיתי לכם את כל זה? כי הסיפור שלנו על אחמט ארטגן הוא סיפור נורא מעניין. האיש הזה באמת שהיה סמל החדשנות והיוזמה וההמצאה והיכולת לזהות כישרון מקילומטר ולהבין לאן הטרנדים הולכים, כי הוא בעצם התחיל עוד מהג'אז וידע לזהות שזה הולך לכיוון הפופ והרוק והכתים אומנים ולהקות. לי היה איתו קשר אישי מאוד מאוד מיוחד, וזכיתי להיפגש איתו כמה וכמה פעמים בחיים שלי, והוא היה בשבילי באמת סמל ודוגמה. ויום אחד, לפני כ-15 שנה, כשהוא עוד היה בחיים, נסעתי אליו במסגרת יוזמה טכנולוגית של חברה ישראלית בשם קומברס. זוכרים את קומברס? לקומברס היה מיזם מגניב לאללה. והוא היה, הרבה לפני אייטיונס, לקחת את כל המוזיקה בעולם, לשים אותה על כמה שרתים גדולים, ולהפיץ אותה באמצעות טלפונים סלולריים לכל דורש. זה היה הרעיון בגדול. נשמע מוכר והגיוני, נכון? אלא שאז לא היה עדיין פס רחב כל כך, וזה היה יותר רעיון גולמי שהתבסס על הקדשת שירים ועריכת כל מיני אוספים דרך הטלפון, לא משנה. הרעיון הגדול היה להביא את התוכן של כל חברות התקליטים בעולם
לשרתים של קונברס, וקונברס כחברה שהייתה אלופת העולם בוויסמייל, והיה לה חברות וקליינטים בכל רחבי העולם, אצל כל האופרייטורס של טלפונים סלולריים, ראתה היגיון אדיר בזה שהיא תפיץ את המוזיקה ככה לכל תושבי העולם. קונברס באה עם הרעיון הזה בדיוק כשתעשיית המוזיקה הייתה במשבר הכי גדול שלה. אני מוניתי להיות יועץ לענייני תוכן של קונברס, ונסעתי ברחבי העולם לנסות לשכנע את חברות התקליטים להסכים לתת את התוכן שלהם לקונברס ולעשות את המיזם הזה. וחלק מחברות התקליטים היו פתוחות לשמוע, וחלק היו פחות פתוחות לשמוע, אבל אצל כולם הייתה שמרנות גדולה. ואז אני זוכר שבאתי אליו, וניצלתי את הקשר האישי כדי לפגוש אותו ולהציע לו ולהסביר לו מה אני עושה עכשיו. כי הוא שאל אותי, מה אתה עושה? אמרתי לו שזה מה שאני מנסה לעשות. אמרתי לו שהעתיד של המוזיקה יהיה במכירה באמצעות אמצעים טכנולוגיים כמו טלפונים. ואז הוא צחק, חייך ואמר לי, יאיר, לעולם מוזיקה יקנו בחנויות מוזיקה. בחנויות תקליטים. ברשתות גדולות. אנשים אוהבים ללכת ולקנות את התקליט ביד. ואני לא ידעתי מה לחשוב. האם האיש הזה שאני כל כך מעריץ, האגדה הזאת שעומדת מפניי, האם הוא צודק? או שצודקים החוצפנים האלה מקונברס שחושבים שהם יכולים לשנות את העולם. בסופו של דבר, הם גם לא כל כך הצליחו במיזם שלהם, כי להם גם הייתה בעיה לדבר עם עולם המוזיקה, השפה בין שני הצדדים לא כל כך תפסה, ורק אחר כך באמת סטיב ג'ובס עם זה שהיה מספיק חצוף ומספיק חזק כדי לכופף את תעשיית המוזיקה להסכים לכל הדבר הזה. תעשיית המוזיקה ועל פני עשרות שנים הוכיחה שהיא לא פתוחה לשינויים ורעיונות. ומי שזה מעניין אותו, כי אני לא ארחיב יותר מדי בנושא, שיקרא את הספר הזה, שנקרא Appetite for Self-Destruction. נדמה לי שזה איזשהו משחק מילים על השם של התקליט של Guns N' Roses. הספר הזה מתאר איך תעשיית התקליטים במשך עשרות שנים פספסה כל הזדמנות שהייתה לה לאמץ טכנולוגיות חדשות. כולל, כמובן, נאפסטר, שזה היה הדבר הכי גדול שקרה בשנות ה-90, שאפשר היה שם לחבר מוזיקה עם דיגיטל, ותעשיית המוזיקה הסוואה והבלתי פתוחה, פספסה את ההזדמנות, ובינתיים גנבו להם את התעשייה מתחת לאף. תסתכלו מסביב, פעם היו לנו חנויות דיסקים, היום אין אף חנות דיסקים. הדבר היחידי שאתה יכול לראות זה כמה מדפים בסטימצקי, של מוזיקה, וזה מייצג את כל הרפרטואר שפעם היינו הולכים שלוש קומות שם בטאוור, בניו יורק, בלונדון, וגם בתל אביב. אז התעשייה הזאת נגמרה, אין את זה יותר. אין מפעלים, אין דיסקים, אין חנויות, אין כלום. הכל עבר לקבצים, והיום לסטרימינג. אחת הדוגמאות הכי יפות לדרך שבה תעשיית המוזיקה יתומה, זה הסיפור למה לקח כל כך הרבה זמן להכניס את הקומפקט דיסק לתעשיית התקליטים. וזה סיפור מקסים, כי הסיבה שתעשיית התקליטים התנגדה לקומפקט דיסק, היה שהם לא רצו לשנות את המדפים בחנויות התקליטים. זה הסיפור אמיתי, הם פשוט לא רצו לשנות את הגודל של המדפים. ואפשר להבין אותם, כשאתה יש לך 5,000 חנויות תקליטים בארצות הברית, וכולם בנויות ממדפים, ואתה אומר, רגע, איך אני עכשיו אכניס את הקומפקט דיסק קטן הזה לתוך המדף? עזוב, לא רוצה את הדבר הזה. אז אם מי שזוכר, והיה ומספיק מבוגר, אז כשהקומפקט דיסק יצא, הוא היה ארוז בתוך אריזה של אלבום של תקליט. כדי שלא יצטרכו לשנות את המדפים. אחר כך הם פתאום ראו שהם עושים כל כך הרבה כסף מהקומפקט דיסק כשהם עברו הלאה. אז אנחנו מדברים על השינוי, והשינוי הוא במעבר לסטרימינג. היום, אם אתם רואים פה את המספרים, צריכת המוזיקה עולה, אנשים אוהבים מוזיקה, רוצים לצרוך מוזיקה, ו-on demand streaming up to 92.4 with 135 ביליון streams ב-2015. גם הווייניל עולה, כן? אבל זה נחמד, זה לא הרבה יותר מזה. אז מה הבאתי לכם פה היום? הבאתי לכם פה היום כמה דוגמאות
לדברים מעניינים שחשבתי שהם יכולים להיות, לסמל את העתיד. אז בוא נראה. הדבר הראשון שמצאתי זה הדבר הבא. זו חברה ישראלית, מי שמכיר מורן מוכן, מוזמן להגיד לי, תתקדם מעלה, קוראים להם פרולה. מכירים? פרולה, פרולה, זה מין אפליקציה כזאת שאתה יכול להתחבר לטלפון ולנגן לתוך הטלפון את הכלי שלך, ביחד עם פלייבקים מקוריים או לא מקוריים של כל מיני שירים שאתה אוהב, אחרי זה להעלות את זה לרשת. אז הנה, בוא נראה שיש לנו סאונד. יש לנו סאונד, חבר'ה, למעלה? יש לנו למעלה מישהו? בסדר, בסדר. אפשר להוריד את האור קצת? Press the remix icon and voila. The song is now ready in the mixer for your take on it. You can mute any track and keep those you're going to rock with. It may take a few seconds to get all the tracks from the cloud, dependent on network speed. Tap the add track icon and pick your instrument or sound. Tap the track you just added to activate the record mode and get ready to rock. Don't forget to plug in your headphones. Now your track is ready. Tap the red button to record. And tap again when you're finished. Listen to your track and liking the results, tap V or X to record again. If jamming with others is how you make music, simply invite anyone to join a session. Been invited by someone else? One click on the notification and you're ready to rock. That's what I'm talking about. Now you can play with some of the Parola magic. Choose any preset to give the song a totally different sound at the tap of a finger. Feeling the groove? Ready to share your music with others? Tap publish. Choose your artist name and let others be inspired by you. Select genre. And to really get your music noticed, choose an image you like. Tap publish and let everyone discover your talents. Parola, pieces of you and every song. הדבר הבא זה משהו מתחום הווירטואל ריאליטי, שדבר שמדברים בו המון בזמן האחרון על מוזיקה. לא נראה לי שזה הולך להחליף את האולפן המקצועי, אבל תראו איזה יוזמה מעניינת, אולפן הקלטות שהוא כולו וירטואל ריאליטי. בבקשה. מדליק, לא? סאונד סטייג' קוראים לזה. אז אני חושב שזה די מדבר בעד עצמו, הבנתם מה הוא עושה, מודולים, מחבר, כלים, עושה את כל מה שאנחנו עושים באולפנים, אבל עושה את הכל בווירטואל ריאליטי. הדבר הבא זה משהו מתחום התמיכה. החדשה הכי חמה היום בתחום התמיכה זה הגיוס של החייל שגייס 400 אלף שקל באיזה שעתיים, משהו כזה, כדי לסייע לו בטיפול המשפטי שלו מול צהל. אנחנו לא שם, אנחנו מנסים גייס כסף לכל מיני פרויקטים, הרבה יותר קשה לנו, אבל הנה פטנט חדש שקוראים לו, זה קצת דומה להדסטארט, קוראים לזה פטרונים, מהמילה פטרונייז, כן, פטרונים, והרעיון פה הוא שאתה לא תומך בפרויקט, באלבום או במשהו כזה, אתה לא אומר אני אתן לך כסף, תעשה תקליט, אלא זה תמיכה במקרה של הגברת הזאת, שזה אמנדה פלמר, איזושהי אומנית כנראה, לא יודע, כנראה שהיא מפורסמת, היא מפורסמת, נכון? אז היא מגייסת 34 אלף דולר לכל thing, היא קוראת לזה, היא עושה things,
היא מציירת, היא עושה תקליטים, היא עושה וידאוים וכל מיני דברים כאלה. ואתה לא משלם לה כסף, אתה תומך בה לכל פרויקטון קטן שהיא תעשה בעתיד. ואתה צריך לסמוך עליך שהיא תעשה באמת פרויקטים. אז הנה הסרט... זה חודשי. אבל אני חושב שזה לא, אני חושב שזה כתוב. כן. כתוב פה 34. זה חודשי. Per thing. אז בוא נראה מה היא אומרת. כן, אבל אני חושב שממה שאני קראתי, בסדר, יכול להיות שאני טועה, אבל ממה שאני קראתי, כל פעם היא עושה טינג אחר, והיא מקבלת כסף, מתקצבת את זה. אז הנה זה ככה זה נראה, הקליפ שבו היא מסבירה מה היא עושה. אפשר פחות אור על הבמה, נראה לי, תראו יותר טוב את זה, לא? אותי כבר מכירים. אוקיי, הבנו את הרעיון, נכון? בקיצור, היא מבקשת תמיכה, היא מסבירה איך היא עושה את זה. אחרי זה אני אראה לכם עוד איזשהו מודל של תמיכה אחר. עוד רעיון טכנולוגי מעניין, זה הדבר הבא. הוא לא בדיוק בז'אנר של מה שאנחנו מדברים עליו, אבל יש בו גם טכנולוגיה, גם שיווק וגם מוזיקה. זה איזו חברה שפגשתי דווקא השבוע, שכמה ישראלים שעובדים בכל העולם, ומה שהם יודעים לעשות זה... הם יודעים, יש לה איזה מין יכולת לעשות, לקחת דאטאבייס של חברה, במקרה הזה הדאטאבייס של אמריקן אקספרס, להגיע ללקוחות באישור כמובן של אמריקן אקספרס, ולעשות להם מייל בווידאו שהוא לגמרי פרסונלי, המבוסס על רכישות קודמות שהם עשו באמריקן אקספרס, אוקיי? אז לצורך העניין, הלקוחה הבאה שלנו, שהשם שלה, תכף נראה מה היה השם שלה, הבחורה הזאת היא קנתה פעם, או הבינו מתוך הדאטאבייס שלהם שהיא אוהבת את בילי ג'ואל, וכשהוא מגיע לאזור, הם שולחים לסרט שבו בילי ג'ואל מככב, והשם שלה מופיע בתוך הסרט. שימו לב איך זה נראה. ג'סיקה. Playing at none other than Shea Stadium, New York City. As an American Express Premier Rewards Gold Card holder, you deserve early access to premier tickets before the general public, so you can behold the piano man working his magic. Jessica. אז שמתם להם, יש ג'סיקה. והאתגר הגדול שלהם כמובן הוא עניין הזכויות, זה לא כל כך פשוט להשיג את בילי ג'ואל שיסכים לדבר הזה, אבל פה נסגר איזה מעגל, הוא גם מעוניין למלא את האולם, הם מעוניינים למכור באמריקן אקספרס, וכולם נהנים. הטכנולוגיה פה דווקא מעניינת. הדבר הבא זה, סליחה? היה בסוף וידאו, קוראים להם. הדבר הבא זה חברה גם כן של כמה ישראלים ארמומיים. החברה האלה קוראים להם Feature FM. והרעיון שלהם הוא כזה, אני מקווה שאני אצליח להסביר לכם את זה בצורה מספיק ברורה, אחר כך יש גם סרטון. הם אומרים ככה, העולם עובר לסטרימינג, יש לנו המון המון אתרי סטרימינג, ו... הם משוועים לכסף, הם עושים מחזורים גדולים של כסף, אבל הם בעצם לא מרוויחים מספיק. זו התלונה של כל אתרי הסטרימינג הגדולים. באים בפיצ'ר FM ואומרים ככה, בוא נשים
במקום פרסומות בסטרימינג סרוויסז האלה שלא עולים כסף, כשאתה לא משלם אתה מקבל פרסומות, נשים לכם שירים חדשים של אומנים חדשים שחברות התקליטים מעוניינות לדחוף, אוקיי? אז הרעיון הוא כזה, חברת התקליטים תיתן כסף לפיצ'ר FM, פיצ'ר FM תשלב את זה בתוך אתרי הסטרימינג, אתרי הסטרימינג לא ישדרו פרסומת בזמן הזה, והאומנים האלה ייחשפו למיליארדים של אנשים ששומעים סטרימינג ברחבי העולם הזה של הסטרימינג. עכשיו, היתרון הגדול, האומן או חברת התקליטים שמשקיעה תקציבים קטנים בתוך הדבר הזה, פתאום יש לה קודם כל איפה לשווק ואיפה לשים כסף, שהיום היא לא יודעת איפה לשים אותו, היא לא תשים את זה בטלוויזיה על שיר חדש, היא לא תשים את זה בפייסבוק על שיר חדש, פה בשירות הזה הם יכולים להבין ולקבל כל הזמן מעקב על כמה שומעים, איפה שומעים, מי עשה שיר, באיזה מדינות, באיזה ארצות, באיזה ערים השיר הזה פופולרי, והמידע הזה מאוד מאוד מעניין את חברות התקליטים ואת האומנים, גם בשביל טורים וגם בשביל לדעת איזה שיר להוציא, זה גם טסט קייס פנטסטי מבחינת חברת התקליטים, לדעת איזה שיר מתוך האלבום מגיבים אליו הכי טוב, פתאום בקראוד ענק של מיליארדים של אנשים. אז ככה נראה את החברה. So here's the story. On one hand, there's musicians who happen to be pretty awesome. The thing is, nobody really knows them. On the other hand, music lovers who are plugged into their devices 24/7. The thing is, they keep on getting these annoying ads telling them to eat a hamburger or drink vodka. Now, I know what you're thinking. Why not, instead of ads, play sponsored music? Exactly. And that's why we created Feature FM. Feature FM is the perfect solution for brilliant musicians who are starving for success and thirsty music lovers who are fed up with commercials. Using our smart targeting system, we give the artists the ability to target their music to their potential listeners based on age, location, gender, music preferences, and much more. And here's the coolest part. Feature FM provides deep analytics to the artists, so they know exactly how their music does out there. So what are you waiting for? Join Feature FM and get your music out there today. חברה מאוד מעניינת. הדבר הבא, זה עוד פעם מיזם השקעה באומנים, שאני מאוד מאוד אוהב את הרעיון, למרות שהוא הוא לא ממש ממוצא פה עד הסוף. קוראים להם טאפ טייפ, ועקרונית אתה יכול להשקיע באומנים ולהיות שותף ברווחים. זה החלום הרטוב שאנחנו מדברים עליו כבר שנים. למה לא שנשב בבית ונשקיע בכל מיני אומנים, ואנחנו נהיה ה-A&R'ים, אנחנו נהיה חברת התקליטים שלהם, אנחנו ניתן להם כסף, ואנחנו גם נהנה מההצלחה שלהם. אלא שהרעיון פה עובד, ומי שיכול, מי שרוצה יכול להיכנס לאתר שלהם ולראות את זה, הבעיה היא שהם לא נותנים לך להוציא את הכסף אחורה, הם נותנים לך מטבעות של טאפ טייפ, ואתה יכול להמשיך להשקיע באומנים נוספים, אתה לא יכול אבל להוציא את הכסף בינתיים. כנראה שיש להם כל מיני בעיות רגולטוריות עם הדבר הזה. אז הרעיון על הנייר יפה, בפועל אנחנו עוד לא שם. אי אפשר לצאת לפנסיה ולהשקיע באומנים מהבית. הרבה מדברים על חידושים בתחום כלי הנגינה. אתם יודעים, בסך הכל כולנו מוזיקאים, אנחנו רואים שכל הכלים שאנחנו רואים פה על הבמה, הם לא התפתחו מי יודע מה במאה השנים האחרונות. הפסנתר הוא אותו פסנתר מימי מוצרט, וזה מאפריקה בגדול. וגם המגבירים, כבר יש להם איזה 70 שנה, 80 שנה, אז יש איזושהי נטייה לחפש את הכלי הבא. אז הנה כלי נגינה חדש, מי שמכיר, הם ניסו לגייס פה, זוכר פה גיוס מטורף, הם ניסו לגייס 75 אלף דולר, והם גייסו 1,300,000. אז זה כלי נגינה, שהוא מבוסס על, יש לו כמה ורסיות, הנה ככה זה נראה עם האייפון בפנים, ככה זה נראה. אפשר פחות אור? You can, of course, tune it however you want as a MIDI instrument. And the other thing is, the way we've designed it is to be used in multiple positions. So, like a guitar,
up like a mandolin, but then you can put it upright like a violin, put it up more like a bass or a harp, and then down on the table or your lap, like a glass ceiling. מכיוון שהבחור הוא מדגים לא כל כך טוב, זאת אומרת, הוא מדגים נחמד, אבל הסאונד שהוא מוציא הוא קצת מבאס, אז הבאתי לכם הדגמה נוספת של איך זה יכול להישמע. ופה כל מיני חבר'ה נתנו לכל מיני מוזיקאים להתנסות בזה. הבנו את הרעיון, נכון? אוקיי, הדבר הבא שאני רוצה להראות לכם נקרא Backstage. זה מיזם של גם כן כמה ישראלים מעורבים בו, אבל הוא גם מחבר, מחובר גם לכמה מנג'רים גדולים בתחום המוזיקה בארצות הברית, סקוטר בראון ועוד כמה חבר'ה שהם מייצגים גדולים מאוד של אומנים גדולים ברחבי אמריקה. Backstage זה בעצם דבר מאוד מאוד טריוויאלי ופשוט, אני לא חושב שם איזה טכנולוגיה מי יודע מה, אבל הרעיון מעניין, הם אומרים האומנים של היום, יש לנו 60 מיליון עוקבים בפייסבוק, אנחנו לא מצליחים להרוויח מהפרופרטי הזה של עשרות מיליונים שום דבר, פייסבוק שולטת לנו באתר, אנחנו אמנם נהנים מהטכנולוגיה של פייסבוק, אבל זה לא שלנו, כל דבר שאנחנו צריכים לעשות זה במסגרת חוקי פייסבוק, אנחנו מספיק גדולים, ואם אנחנו מתאחדים ביחד, אנחנו יכולים להקים רשת חברתית של מעריצים, שתהיה בבעלותנו, וזה בדיוק מה שזה Backstage, ככה זה נראה. לא זה, זה. אז התאחדו, האומנים של זה שותפים, בסטארט-אפ הזה. אז המשחק פה ברור, האומנים נהנים מזה שהם בעלים של הפרופרטי ויש להם קשר ישיר למעריצים, המעריצים נהנים מזה שהם מקבלים קונטנט משודרג מהאומן ישירות ולכולם יש אינטרס שהעסק הזה יצליח, הם מגייסים את האומנים הכי גדולים להצטרף לדבר הזה, הם מכרו במיליונים כל מיני כרטיסים, הם מוכרים כרטיסים דרך האפליקציה וטישרטים ומרצ'נדייזינג ותמונות ווידאוס וכל הדברים האלה, והם נדמה לי שאצל אריאנה גרנדה הם יצאו למכירת כרטיסים של מיט אנד גריט, כרטיסים יקרים לסיבוב החדש שלה, ומכרו באיזה יום $2 מיליון כרטיסים להופעות שלה, כך שזה משהו שיכול להיות דבר מאוד מאוד גדול, כיוון של חשיבה מקורית של איך מנצלים את הטכנולוגיה של היום בעולם החדש. זהו, הזמן שלי נגמר, ואני התחייבתי שאני אהיה פה 20 דקות, אז עמדתי במילה, תודה רבה.